שלום חברים וברוכים הבאים למדריך ליצירת מסכי אימון אישיים באמצעות אפליקציית סונטו החדשה. המדריך נכון לרגע זה מיועד עבור סדרת ספרטן, עבור סונטו שלוש פיטנס וסונטו תשע ועלאה. יצירת מסכי אימון אישיים עוזרת לנו כאשר אנחנו נרצה להתאים את מסך האימון שלנו עבור משהו ספציפי, חסר לנו נתון מסוים, אנחנו רוצים לראות אחוזי דופק במקום דופק במספר, אנחנו רוצים להגדיל את הכתב ולראות רק שלושה נתונים בכל מסך של אימון לעומת ארבעה או חמישה וליצור כל מיני התאמות אישיות כאלה שמשפרות לנו את חוויית האימון. אז בואו נפתח את ה... טלפון וניכנס לאפליקציית סונטו. עבור משתמשים במכשירי אנדרואיד אנחנו ניכנס מצד ימין למעלה לאייקון של השעון ובאייפון אותו האייקון יופיע מצד שמאל למעלה. כעת נלחץ על האייקון של השלוש נקודות למעלה מצד ימין ונבחר ב-Synchronize Now על מנת לחדש את הסינכרון עם השעון. אם קודם לכן השעון לא היה מסונכרן, אנא סנכרנו אותו ואז המשיכו עם החלק הזה של המדריך, ישנו כמובן מדריך לאיך מסנכרנים את השעון עם האפליקציה. ברגע שהסתיים הסינכרון, המשתמשים באנדרואיד ילכו עוד פעם לשלוש נקודות למעלה ויבחרו בספורט מוד קסטומיזיישן, ואלו המשתמשים באייפון ילחצו על אותו הכפתור רק בתחתית המסך. כעת אנחנו מוכנים ליצירת מסך משלנו ונלחץ על Create Sport Mode אלו המשתמשים באתר MovesCount, אז ארה קטנה עבורכם, השימוש בפונקציה הזאת ינתק אתכם מאתר MovesCount ולכן עבור מי שחשוב לו האתר הוא עדיין יכול להשתמש באותם הפונקציות לפי המדריך הוותיק שלנו ליצירת מסכי אימון באתר MovesCount ולהמשיך ולהשתמש בו ולא במדריך הזה, הוא לא מתאים למשתמשי אתר MovesCount. הדבר הראשון שנעשה בעת יצירת אימון חדש, אנחנו ניתן לו שם. חשוב מאוד על מנת לזהות אותו לאחר מכן. כתלות בסוג האימון שאותו בחרנו לשנות, אנחנו נוכל ליצור לנו בין שלושה לארבעה מסכים, כאשר המסך הרביעי הוא מסך של ניווט. כעת אני אחזור למסך הראשון ואתחיל אה, להתאים אותו לפי איך שאני רוצה על ידי לחיצה על צ'יינג' אה, פה יהיה לי מבחר רחב של אה, תצורות מסך החל משלושה ארבעה ועד שבעה נתונים כמו כן גרף של דופק טבלה של לפים אזור זונים של דופק ומסכי אינטרוולים. את הכל אתם יכולים לשנות ולהתאים כתלות בסוג האימון שאתם מבצעים ומה שנוח לכם בעין. כעת אבחר בארבעה מסכים לשם ההדגמה. שימו לב, הנתונים על גבי המסך מפוזרים לפי הספרות 1, 2, 3 ו-4 וכך אנחנו נשנה גם את הנתונים שמוצגים בהם. נתחיל מהנתון הראשון, כעת הוא ב-Average Space, זאת אומרת הקצב הממוצע שלי, ואני אבחר משהו אחר בצורה רנדומלית, נגיד נתון של דופק. כעת הנתון הזה יופיע איפה שהספרה אחת, שם אני אראה אותו בשעון כשאני אהיה באימון. ככה אני אמשיך הלאה עם כל הנתונים ואני אשנה אותם לפי אה, מה שנוח לי ואיך שאני אוהב לראות את הנתונים בזמן האימון. ברגע שסיימתי עם אה, המסך הראשון, אני פשוט אעבור למסך השני, אלחץ שוב על Change, אבחר בכמות הנתונים או בסוג הנתון שמתאים לי ואמשיך הלאה. ברגע שסיימתי עם כל השינויים שרציתי, אני אעלה לכפתור סייב, נלחץ עליו, כל השינויים יישמרו, ולאחר מכן נעשה סינכרון אחרון של השעון, באייפון נלחץ על סינק נאו, ובאנדרואיד שלוש נקודות, ואז סינכרונאיז נאו, עד שאנחנו רואים שהשעון מחובר. אוקיי, okay, אז אנחנו העברנו את האימון אל השעון, בואו נראה אותו, נעלה למעלה אל מסך האימון ואנחנו יכולים לראות שיש פה את הריצה עם השם מיירן, זה השם שאנחנו נתנו, אנחנו נבחר באימון ונעבור על עוד כמה אפשרויות קטנות לפני שאנחנו לוחצים על התחלה, אז קודם כל נלחץ על הכפתור הימני התחתון, נרד לאפשרויות האימון ניתן לשים יעדים לאימון, אלו הם יעדים של עצימות, כלומר טווחי דופק או טווחי קצב, או לשים יעד כללי, כלומר משך זמן האימון או המרחק שאותו אנחנו רוצים לעבור, שבסופו השעון יתריע לנו שסיימנו את המרחק או סיימנו את הזמן אותו הגדרנו. ניווט לא רלוונטי כרגע, ניתן להוריד ניווט לשעון, תאורת רקע, חיישנים כרגע גם לא רלוונטי אלינו, ערכת נושא תמיד כדאי שהיא תהיה בהירה, והדברים שהם הכי רלוונטיים כרגע זה ההקפה האוטומטית שהיא, הברירת מחדל שלה היא 1 קילומטר, תמיד אפשר לשנות אותה ולהגדיר אותה על משהו אחר, אפשר להגדיר מרחק, אפשר להגדיר אה, משך זמן של הקפה אוטומטית, כשיגמר הזמן או המרחק שהגדרנו, השעון אוטומטית ייצור לפ אה, ויתריע לנו שסיימנו תמר... את אה, ההקפה שאותה תכננו. אה, כמו כן, מאוד רלוונטי לגבי רוכבי אופניים, ההשעיה האוטומטית ברגע שאנחנו... עוצרים איפשהו, השעון ישעה את האימון וכשאנחנו נמשיך את האימון, נמשיך בריצה, נמשיך ברכיבה אז אה, השעון ימשיך לעבוד. אה, זה כל מה שאנחנו צריכים מבחינת אפשרויות האימון אפשר לעלות למעלה, לבחור בהתחלה ואני רואה שהמסך מסודר בדיוק כפי שאני רציתי אותו עם דופק וקצב ממוצע, קצב וזמן האימון ודופק באחוזים ועוד ועוד נתונים שאני רציתי. אתם כמובן תעשו את זה לפי איך שאתם רוצים ואיך שזה מתאים לכם. עד כאן המדריך ליצירת מסכי אימון אישיים. תודה לכם, אתם מוזמנים לראות את כל שאר סרטוני ההדרכה שלנו באפליקציית סונטו תמיכה וכמובן באתר דוגית ובאתר יוטיוב. תודה רבה לכם מצוות דוגית.